נותן חשתית קרבי לפקוקה, או שהוא לא רואה. נראה לי הוא מסומן. יא, נראה, קיצר, נראה, חוץ הזמן, הזמן. הוא רואה גם מצד הזה, זה שקוף, או שיכול להיות שזה אטום בכלל, הוא לא רואה. לא, זה לא אטום. יש לנו שלא אופן, אה? אתה רואה את הצד השני? יש כמעלה זה יעד. זה תחת יש לו. תראה את העץ באיפה מרבי. אל תעצבן אותו. אל כיבוק מיני. עכשיו הוא חומש. האם אתה הבדל? דנקה. טוב. Schauen wir mal, ob wir den hier noch von vorne fotografieren können. Der sieht lustig aus hier, Kim. Ja, das ist... Schipodimus oder so? Papa, das ist deine Pose.